לפיד, איך התחושות היום? רגע, אנחנו נעשה את זה בחוץ, לא בתוך הקל. יאי, זהו. תודה רבה לכולם. תודה רבה. די לעצור את שלטון הפחד, אנחנו מקימים פה היום חומה של תקווה. אנחנו נעמדים פה היום ואומרים שהגיע הזמן להזכיר לישראלים, הברירה היא בידינו. היכולת לשנות היא בידינו, אנחנו יוצרים היום כאן מפלגת שלטון. Jerusalem is not a place. Jerusalem is an idea. Jerusalem is the ethos this country was established by. שלום לכם, וערב טוב, אתם תעצו פודיום עשוי מעץ, דגלים מאחורה, ואומר שהוא מוכן ללכת לבחירות